זו ציפור. לא, זה מטוס. לא, מה קרה לך? זה סופרמן. איך זה יכול להיות סופרמן דיבילים אם אני פה? אז מה זה? זה דרקון בשם טוסלס. טוסלס זה לא אומר שהוא בלי שיניים? כן, זה בדיוק מה שזה אומר. אאוץ'. איי. איי! חברים, הדרקון הזה פשוט דורש שינוי שם. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים. איתכם שוב איגל מאיגלס מד טויס. היום אני מביא לכם את הסיקור של הדרקון טוסלס מתוך סרט האנימציה הדרקון הראשון שלי. טוסלס דרגון, From How to Train Your Dragon, Animated Movie. זה יהיה כנראה סיקור יותר קצר מהרגיל, כי אנחנו מדברים פה בעצם על דמות שהיא יותר צעצוע. אנחנו יכולים לראות שהאריזה היא לא מקצועית בכלל. אנחנו יכולים לראות פה חוטים לבנים שמחזיקים בעצם את הדרקון בתוך האריזה, שזה ממש מפריע כי הדרקון שחור והחוטים האלה לבנים. לא השקיעו יותר מדי באריזה כי הרעיון הוא לא להחזיק את זה שם, להוציא את זה מהר. גם אין הרבה יכולות תנועה לדמות הזאת, אני כבר רואה שהיא די כמעט פסל. אבל עדיין היא נראית מספיק טוב בשבילי לפחות, בשביל שאני אחזיק אותה בויטרינה. אנחנו יכולים לראות פה את הדמות של הדרקון, קצת פה מוסתרת מאחורי הכנף, אנחנו יכולים לראות את הפעולה שהדרקון יודע לעשות. הוא יכול לראות חץ כחול. מאחור אנחנו רואים את הדמות עצמה עם הפונקציה של הירי, ואלו דרקונים נוספים יש בסדרה. זהו פחות או יותר לגבי האריזה, אני אפתח אותה ואנחנו נמשיך. להלן הדמות מחוץ על האריזה, הדרקון ממש חמודי, אני ממש אוהב אותו. הוא די פשוט, אנחנו תכף נעבור על כל מה שהוא יודע לעשות ואיך הוא באמת נראה מכל כיוון, אבל אותי הוא מספק בהחלט. למי שלא יודע, הסרט הדרקון הראשון שלי יצא ב-2010, זה סרט אנימציה, והוא מבוסס על הסרט הראשון של הסופרת קריסידה קוואל, שהוציאה 10 ספרים בסדרה משנת 2003 ועד 2012. מאחר ובקרוב יוצא סרט ההמשך של הדרקון הראשון שלי, הוציאו סדרה של כל הדמויות מהסרט הראשון. לפי מיטב ידיעתי, הסרט הבא יצא ב-2014. את הדמות הזאת, אגב, אפשר היה לקנות בשתי גרסאות שונות. הגרסה הזאת, שזו הגרסה הטבעית שלו, כך הוא נראה ממש בתחילת הסרט. אנחנו רואים את הזנב מלא ואין עליו שום תושבת. כאשר קיימת עוד דמות שלו, באותו גודל בדיוק, ואנחנו רואים שהזנב הוא מתוקן על ידי פרוטזה שאיקה בנה לו, ואנחנו רואים בעצם עליו מעין סוג של עוקף כזה. מה שקרה בסרט שאיקה בעצם תפס את הדרקון והוא נפצע עקב כך ואיבד חלק מהזנב פה, ואיקה בעצם בנה לו פרוטזה. הבעיה שהדרקון עצמו לא יכול לשלוט על הפרוטזה הזאת, אלא הוא חייב מעין סוג של טייס שישב עליו. איקה בעצם שלט על הפרוטזה הזאת ובעזרתה הדרקון יכל לעוף, בלעדיו הדרקון לא יכל. בסוף הסרט בעצם איקה איבד את אחד מרגליו, והדרקון הוא זה שבעצם עזר לו ללכת, כי בלעדיו הוא לא ממש יכול ללכת כמו שצריך. ומצד שני, התלות שלהם היא הדדית, מאחר והדרקון לא יכול לעוף בלעדיו. אני חושב שזה קונספט מאוד מאוד מעניין ויפה שהם עשו. הסיבה שאני בחרתי דווקא את הדרקון לפני הפציעה שהוא הופיע בגרסה כזאת ממש בקטנה, בגלל שיש לו את היכולת לפתוח את הפה. אני מאוד אהבתי את זה. בדרקון השני יש לו איזושהי פונקציה אחרת, אבל לא יכול לראות ולא יכול לפתוח את הפה, ואני אוהב את הנושא הזה שזה נפתח ורואים פה את השיניים שלו. הדמות היא מאוד דומה למקור, אין פה יותר מדי מה לטעות. מאחר וכפי שסיפרתי לכם בסיכומים הקודמים שלי, כשהדמות מבוססת על דמות מצוירת, הרבה יותר קל לייצר אותה דומה. מבחינת רמת הפירוט אני די מרוצה. אנחנו יכולים לראות שלדמות יש סוג של קסקסים פה, אנחנו יכולים לראות שהכנפיים נראות כאילו זה כנפיים אמיתיות, אנחנו יכולים בזנב שלו לראות מעין צורה של חץ כזאת, אנחנו רואים את האוזניים שלו, את הקרניים שלו, אפשר להפריד את החלק הזה, כמו שזה היה בסרט, אבל גם לא כזה נורא, כי אנחנו עדיין מדברים פה על דמות שהיא לא ממש נועדה לאספנים, אלא יותר למשחק של ילדים, וזהו בגדול, הדמות נראית טוב, היציקה שלה סבבה, מבחינתי מתאים למוד. מה שקצת מפריע לי בדמות, שאנחנו רואים כשהכנפיים שלו מקופלות, אנחנו נראה שאפשר לפתוח אותם, הוא בעצם נופל אחורה מהמשקל של עצמו. ולפי מה שאני מבין, הוא לא אמור לעמוד על הרגליים האחוריות שלו, אמור תמיד להיות ככה, אבל פשוט הכנפיים כבדות מדי ולוקחות אותו אחורה. סך הכל אין לי טענות בכלל לגבי הצביעה, אין פה הרבה מה לצבוע, דמות היא שחורה לחלוטין, ומה שקשור לפה הם עשו יפה מאוד. העיניים ירוקות, רואים טוב מאוד גם את האישון שלו, רואים את כל השיניים לבנות, אדום בתוך הפה, אני לא יודע אם אתם רואים את זה עם התאורה. וכל השאר בעצם שחור, חלק, בדיוק כמו שהופיע בסרט המצויר. הצבע פה כמעט ולא יכול לרדת בשום מקום, חוץ מכנראה שיניים. בגלל שזה פלסטיק יצוק שחור, אז אני לא מצפה שירד פה איזשהו סוג של צבע. מבחינת יכולות תנועה יש לו ממש קצת, כי בעצם זו דמות שהיא צעצוע. הזנב שלו הוא גמיש, אבל אני לא מאמין שהוא מיועד ממש להישאר במקום אחר, הוא תמיד חוזר למצב המקורי שלו. מה שנחמד, שהכנפיים שלו בעצם נפתחות,
יש פה כפתור בצד שאם אני לוחץ עליו הכנפיים נפתחות והוא ממש נראה נחמד, וזה גם פותר את כל העניין של איך שהוא עומד על ארבע. עכשיו אין לו את הבעיה הזאת, הכנפיים לצדדים אז הם לא מושכים אותו אחורה, הוא לא נופל. אז הכנפיים הזזות קדימה אחורה, אפשר לעול אותם שוב במצב שהם היו ולפתוח את זה בעזרת הכפתור שוב. הפה שלו נפתח על ידי לחיצה פה על הקרניים שלו בעצם, ואנחנו נראה שזה מחובר למנגנון הירי שלו, אבל זהו, סך הכל מבחינת תנועות, פה זה נגמר. לא יודעת כמה כיף אולי לשחק בזה, אבל בויטרינה זה יראה נפלא. עם הייצור החמוד הזה אנחנו מקבלים את הטיל הזה, שזה בעצם אמור להיות היריקה שהוא עושה מאיזשהו חומר כחול שמתפוצץ אחר כך לאש, וניתן לראות אותו, איך זה קורה. אנחנו פותחים לו את הפה, מכניסים בעצם את הטיל כמה שיותר עמוק עד שזה ננעל, כשאני אלחץ על הקרניים ואפתח לו את הפה, זה אף למרחק של מטר. פיצ'ר חמוד למי שירצה לשחק עם הדמות. מבחינת הגודל של הדמות אנחנו יכולים לראות שהאורך שלו הוא כ-10 אינץ', ורוחב הכתפיים שלו קצת יותר גדול אפילו, באזור 15 אינץ'. הנה טוסלס בהשוואה לדמות אחרת בסדרה, הם באותו גודל כמו שמופיעים בסרט, אז מבחינת פרופורציות כל הסדרה הזאת שהם הוציאו עכשיו היא בסדר גמור. את הדמות הזאת אני קניתי באלת בכפר השעשועים במחיר של 74 שקלים, כי זה בלי מע"מ, אני מאמין שהמחיר שלו הוא באזור 90 שקלים, יהיה במרכז, לדעתי המחיר שווה, זה לא יותר מדי יקר. לי אישית נראה שדמות כזאת היא בגדול אמורה להימכר באזור 50 שקלים, אבל אנחנו בארץ אצלנו תמיד הכל יותר יקר, אז אין מה לעשות. הערה קטנה לגבי הדמות. אם אנחנו נסתכל על הגיזה, הוא מאוד מאוד חמוד פה, והסיבה הזאת היא בגלל שיש לו עיניים מאוד מאוד גדולות, הוא מזכיר לנו מין כלבלב חמוד. גם אגב ההתנהגות שלו בסרט היא פחות או יותר אותו דבר, כמו של כלבלב חמוד ונאמן. והדמות שהם הוציאו, הם הוציאו עם עיניים קצת קטנות מדי, מה שכן עושה אותו טיפ טיפה יותר מפחיד באשר שהוא אמור להיות. אם העיניים היו קצת יותר גדולות, אני חושב שהדמות הזאת הייתה הרבה יותר מקסימה וחמודה. לסיכום, אני מאוד מרוצה מהדמות הזאת, גם מהמחיר שלה בייחוד באלת שזה 74 שקלים. הדמות הזאת היא מתאימה מאוד מאוד למשחק של ילדים, היא די עמידה, היא די גמישה, היא עשויה מחומר גמיש, אז הוא לא תשבר יותר מדי בקלות. מי שאוהב את הפונקציה של הירי, זה יכול להיות נחמד. לאספנים, גם לדעתי היא מתאימה. אצלי אני כבר מזה איזושהי בעיה קטנה, בגלל שהדמות הזאת היא עם כנפיים פתוחות, תופסת המון המון רוחב, אז יש סיכוי שאני כנראה צריך להחזיק את זה במצב כזה, סגור. כי ככה יהיה לי יותר מקום בויטרינה. סך הכל אני ממליץ, הדמות הזאת היא גם לאספנים, כאלה שלא אכפת להם שהדמות לא מזיזה כל דבר בגוף שלה, שאין לה הרבה יכולות תנועה, וגם לילדים. אני כשראיתי את הסרט מיד התאהבתי בדמות הזאת, ואני מאוד שמח שהוציאו עכשיו סדרה שלהם. היה נחמד אם היו גם מוציאים דמות של איקאפ שיכול לשבת עליו, אבל סך הכל אני מאוד מרוצה ומאוד ממליץ לכם. אני אשמח לראות את ההערות שלכם על הסרטון שלי. אתם מוזמנים גם לבקש סיכום על דמויות אחרות שיש לי. אתם יכולים לראות את הגלריה שלי מצורף קישור בהודעות של הסרטון. אם אתם רוצים להמליץ על דמויות מסוימות אחרות שכדאי שיהיה לי, אז תכתבו לי, אני אשמח לדעת. אולי אני אוכל להשיג את הדמויות האלה. המייל שלי זה eaglesmedtoys@gmail.com. תירשמו לערוץ שלי, תפיצו לחברים, כי כל שיהיו יותר רשומים, ככה בעצם אני אוכל לעשות יותר סיכורים ולרכוש יותר דמויות. כאן היה אתכם איגל מ-Eagles Mad Toys. תודה שהייתם איתי ונפגש בסיכור הבא.